הגמרא אומרת שהיו גזרות שונות ומשונות על ישראל במצרים. היו הרבה גזרות, וכל הגזרות היו להביא אותנו למצב שנתייאש מן החיים. כשאדם מתייאש מן החיים, אומרת הגמרא, שהוא אומר למה לי חיים. עד כדי כך שאומרת הגמרא שלמה לי להביא לחיים עוד חיים, כי החיים הם מתים. זאת אומרת שאדם משועבד, הוא עושה חשבון, אני עובד כל היום בשביל תקרה, אור, מים, רצפה ומזרון, ומקרר וארון. בשביל זה אני עובד כל היום. בשביל לפתוח מקרר ולשתות מים קרים, בשביל לפתוח את הארון ולשתות לאכול איזה באפלה, ללכת לישון על המזרון 8 שעות, להדיק את האור, להשתמש במים, להוריד את המים בשירותים ולעשות מקלחת, בשביל זה בעצם אנחנו היום חיים. המדינה הובילה אותנו למצב כזה היום, שאנחנו קמים בבוקר מאוד מוקדם, אין זמן להתפלל, אין חשק להתפלל, אין כבר כוח להתפלל, יוצאים מיד לעבוד, עובדים כמו עבדים, שעות נוספות, ועוד שעות, ועוד שעות, ועוד, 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 כדי שנשלם משכנתה, שרק הולכת וגוברת, כדי שנשלם את החשמל, שזה טירוף, יוקר המחיה שהיום פורסם שישראל יקרה מכל מדינות אירופה בממוצע של 51%. זאת אומרת, בישראל יש אותה מזכורות עוני, לעומת יוקר מחיה מטורף שאי אפשר לשרוד בו. אז אתה בעצם קם בבוקר בשביל לעבוד כל היום כדי לשלם על השינה בלילה עם חשמל ומים. בשביל זה אתה חי. זו הייתה המהות של מצרים. זה היה תפקידו של פרעה. לשעבד אותנו. להמית אותנו בעודנו בחיים. כדי שאתה תראה גמור, מסכן, אל תראוני שאני שחרחורת. אתה כבר מבהיר הפכת להיות אדום, מלבן הפכת להיות שחור. איך? אתה משועבד. אתה במדינה ששיבדו אותך, הפרעה בממשלה. כל הפרעונים האלה, הפרעושים האלה, ה-120 הממזרים שמתחלפים, הם משעבדים אותך. אפילו שהם הולכים לבחירות, הם משתמשים בך בתור מסכן שתבחר בהם. כי אם אתה לא תהיה מסכן, כי אתה לא תבחר בהם, אז שווה לו שאנחנו מסכנים. שווה לו שאנחנו משועבדים. כי אנחנו תולים תקווה שהוא יציל אותנו. ובעצם אנחנו קוברים את עצמנו עוד יותר בחיים. לכן הם נקראים מפלגות. לפלג בינינו. כדי שעדיין יוכלו להשתמש בנו, שנהיה בו בעל חוטים. לכן ממשיכה הגמרא ואומרת, שכל עניין שאיבוד מצרים היה לשעבד את בני ישראל שיעבדו בפרך. ומה היא עבודת פרך? היא מעבר ל8 שעות עבודה, היא מעבר למה שאדם מחויב לעבוד. כי לא באנו להיות עבדים, באנו לעבוד, אבל לא להיות עבדים. כל מטרתם הייתה שהחיים יהיו אינם חיים, וגם לא ירצו להביא לאחריהם חיים. ואז בעצם לא תהיה ילודה. לכן, מה פרעה גזר? איזה גזרה? להרוג את התינוקות הזכרים, להשליך אותם למים. זה נקרא בשפה של היום דילול אוכלוסין. לדלל את כמות האוכלוסייה, שלא תהיה יותר מדי. אז איך מדללים את האוכלוסייה? או שאיך גורמים שלא יהיו פקקים? לא רק חיסונים, זה אחד מהדברים. אבל איך עושים את זה? לא רק מלחמות, זה גם דבר נוסף. אבל איך עושים את זה במקצועיות הכי רבה? מעלים את יוקר המחיה. בכוונה. אתם יודעים כמה חלב נזרק לפח? כמה ירקות ופירות נזרקים לפח? אתם יודעים כמה ביצים הולכים לפח? הם לא מוצאים את כל מה שיש כדי שיהיה היצע וביקוש מאוד מטורפים, כדי שהכל יעלה ביוקר. ואז מה קורה? בן אדם צעיר אומר, אני בקושי מחזיק את עצמי. להביא עוד אישה? להביא עוד ילד לעולם? מאיפה להוציא עכשיו? גן 4,000? טיטולים, מטרנה, זה. מה שפעם לאמא שלי היה עולה, גן לא היה עולה, כי הייתה מגדלת אותנו בבית. אבא שלי עבד לבד והספיק. היה חיים יפים, היה כלום, אבל היה הכל. חשמל היה מגיע 300 שקל בחודש, מים 40-50 שקל בחודש, ארנונה 250 שקל בחודש, שכירות, הבית הכי יפה באולגה מול הים, 1,200 שקל בחודש, והבית הכי פשוט באולגה, 350 שקל בחודש.
זאת אומרת, בעשר שנים האחרונות, הם ראו שהכמות מתרבה, יש כנראה יותר מדי אנשים שנהיו גדולים והם לא רוצים. הם רוצים לשלוט עלינו כדי שנהיה אנחנו המסכנים, העבדים, והם הפרעה, השליטים. אז הם פשוט עשו את יוקר המחיה בכזאת צורה, שישארו פה או עשירים בודדים, או עניים רבים, עד כדי כך שאתה תראה שאין יותר ילודה. כמה עשיר מביא ילדים? שניים, שלושה, הגזמתי ארבעה. היום תשמע את הדור הצעיר שאתה מדבר איתם, כמה ילדים אתה רוצה? הוא אומר, הייתי רוצה 10, שהייתי קטון חלמתי על 10. וכמה היום אתה רוצה? וואלה, 1-2 יותר מדי, גם יותר מדי, למה? הוא אומר, לעשות חשבון, אני... ילד היום גן, אשתי עובדת, הוא אומר לך, זה לא כמו אמא שלי שהיא לא עבדה, וגם שהיא עבדה, כמה עולה על הגן? 500 שקל, 600 שקל. היום גן, 4,000 שקל. צהרון. איפה תוספות? איפה לקנות? איפה מטרנה? איפה אוכל? איפה ב... אתה יודע איזה הוצאות? היום אדם מגיע לסיחור, הוא אומר, למה אני צריך להביא ילדים? אני גם ככה בקושי חי עם עצמי, לעצמי. אני בקושי נהנה ממה שאני מרוויח. אני מחר יביא ילד, אני אתאבד. זו הייתה מטרת מצרים. מטרת מצרים הייתה כדי שלהביא אותנו למצב שלא נרצה להביא ילדים. מטרת פרעה הייתה אחת. אני רוצה למנוע ממכם להביא ילודה. וכשפרעה ראה שאי אפשר עם בני ישראל, שככל שתענה אותו יותר, כן ירבה וכן יפרוץ, אתה כמה שאתה תענה אותם יותר, הם יביאו יותר ילדים. אז אמר, טוב, יאללה, כל מי שנולד, כל הזכרים, למים. זה מה שעושים פה היום. רוצים שלא נביא ילדים. רוצים שלא נוליד ילדים. רוצים שנהיה עבדים. רוצים שנאבד את הקשר של הורים וילדים. את הקשר של החיים לחיים. לכן כולנו פה היום חיים אבל מתים.